הרבה פעמים יש לנו ויכוח, חילוקי דעות, יכול להיות בתוך הבית, יכול להיות עם חברים, יכול להיות בעבודה. אומר רבנו שאדם איפשהו יכול שישתדל לוותר, גם אם הוא מרגיש שמגיע לו, שישתדל לוותר. מדוע? אומר רבנו, אדם שנוהג במידת הוותרנות לזולתו, ולוותר זה דווקא במקום שמגיע לנו. כי אם לא מגיע לנו זה לא ויתור, זה האמת, שאנחנו לא צריכים לקבל או להיות בתוך איזה מציאות מסוימת. כשאדם משתדל ללכת בכל חייו ולוותר בכל מקום שהוא יכול לוותר, אומר רבנו דבר יסוד עצום ועוד. אומר רבנו, אין עוונותיו יכולים להכריע את זכויותיו. זאת אומרת, שמובטח לאדם שהזכויות אחרי 120 שנה, או בזמן שדנים אותנו, כמו בראש השנה וכדומה, אז העוונות לא יכולות להכריע את הזכויות, אלא שומרים עליו משמיים, שאפילו אם יש לו עוונות, תמיד הזכויות שלו יהיו יותר מעוונותיו. וכל זה על ידי שאנחנו נוהגים לוותר. פירוש הדבר, לא להתעקש, גם אם מגיע לנו, אם זה לא דבר שזה בבחינת הכרח המציאות או פיקוח נפש, הרבה פעמים זה קורה לנו בחיים, ללמד לוותר, לוותר ולהעביר על מידותינו. גם אם התנהגו אלינו לא בסדר, להשתדל לא לכעוס. זה גם כן אחד העבודות של הוויתור. כאשר אנחנו נוהגים בדרך הזאת, אומר רבנו, מובטח לאדם שזכויותיו יהיו גדולות מעוונותיו, ומזה בשמיים ידאגו לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.